מה קורה חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון. והפעם אנחנו מדברים על סקודה אפיק החשמלי, הקרוס אובר העירוני החדש של סקודה, שמיועד להוות תחליף חשמלי לקאמיק ומביא איתו לא מעט נתונים מעניינים. האפיק צפוי להגיע לאירופה במהלך 2026, מציע טווח נסיעה של עד 430 קילומטרים בגרסה הבכירה, מה שמציב אותו חזק מאוד בקטגוריה של רכבים חשמליים קומפקטיים. הוא מבוסס על פלטפורמת MEB של קבוצת פולקסווגן, אותה פלטפורמה שנפגוש גם בדגמים כמו פולקסווגן ID2 וקופרה רבל. סקודה תציע את האפיק עם כמה יחידות הנעה קדמיות, גרסאות בסיס עם סוללות LFP וגרסה חזקה יותר עם סוללת NMC בקיבולת של כ-51.7 קווש, שמאפשרת תאוצה מ-0 ל-100 בכ-7.4 שניות ומהירות מרבית של 160 קמ"ש. בתחום הטעינה, כל הדגמים מגיעים עם מטען תלת פאזי של 11 קילוואט, וטעינה מהירה של עד 125 קילוואט בדגם הבכיר, טעינה מ-10 ל-80% בכחצי שעה. מבחינת מידות, האפיק דומה מאוד לקאמיק, אולי מעט קטן יותר, אבל מציע נפח תא מטען מרשים של כ-475 ליטר, נתון חריג לטובה בסגמנט הזה. תא הנוסעים עדיין לא נחשף במלואו, אך סקודה מבטיחה עיצוב מינימליסטי עם לוח מכוונים דיגיטלי ומסך מולטימדיה מרכזי גדול, לצד שימוש בחומרים ממוחזרים ואפשרויות התאמה אישית. בסך הכל, סקודה אפיק נראה כמו אלטרנטיבה חשמלית רצינית לרכבי בנזין עירוניים, עם טווח שימושי, טעינה מהירה ופרקטיות שמאפיינת את המותג. יהיה מעניין לראות איך הוא יתומחר ואיך יתקבל בשוק האירופי. זה היה הסרטון, תודה רבה על הצפייה, ואם אהבתם אל תשכחו ללחוץ לייק ולהירשם לערוץ. נתראה בסרטון הבא.